חופשי. שי, אוהבים אותך, תמשיך ליהנות, מתגעגעים. כל הכבוד, ספרו לו איך היה האוכל היום, השקשוקה. היה מלאים. שקשוקה של יאיר. כל הכבוד. מי שאכל. שי, אני עושה לך סיבוב לראות מה יש להם על הראש. רגע, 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 הנה פה יש אחת שרואים עליה טוב. ומה יש לכם על הצבא? רגע, תראי לי את הביציה הזאת, המושמוש. תודה, שר, ויצא. תודה על הקופשה. תודה על הקופשה. תודה על הקופשה. שימושי. והמקרה יצא ממש יפה. כן, ותלינו תמונה של חווה, לא חווה. יופי. וכתב לך פתק. כתב לך פתק, כן. יופי, אני אצלם גם פה. אוי, תראו מה יאיר מביא לכם. מה הוא מביא? מביא... אתם שומעים מאחוריי?